המצב קשה, ברחת לי מהבית, נשארתי בלי קפה, לא עזבת אפילו פתק על כיסא, עוד מעט כבר 2, ולא יוצא מזה, כן, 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 המצב קשה, אפילו במכולת מדברים על זה, חושב אם לא כדאי לי להזמין רופא, או אם אלה החיים, אפשר למות מזה, כן, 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 כן. הלכתי ברחוב נחלת בנימין, הרגשתי מכה בצל הימין, לקח לי שעה, שעתיים להבין שדקו אותי, לקח עוד זמן עד שהרגשתי כאב, האמבולנס לבית חולים ממילא התעכב, נשארתי שם שבוע, השתילו לי גם לב ושחררו אותי, כן, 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 המצב קשה, בלעדייך מאמה, או מאמה, מה כל זה שווה, ואם לא תהיי, אז מה אני עושה, או למכור את הבית, או לקנות רופא, כן, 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 אומרים לי עלייך את מסתובבת הרבה, מתעסקת עם זה, מתחבקת עם זה, זה פוליטיקאי, זה סתם מתחזה, את לא תראי אצלי, או תראי שאני לא סתם מדבר, זה יגיע לרצח וזה לא יעצר, ואם זה יכאב לך, לי כואב עוד יותר, תאמיני לי, כן, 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 המצב קשה, איפה תמצא דיכאון כזה, יצאת רק לרגע, וזה מה שקורה, לא אישה בבית, וגם לא קפה, כן, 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 המצב קשה, המצב קשה, כן, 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 המצב קשה, המצב קשה, כן, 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 המצב קשה, המצב קשה.